היום יום שני, 30 לדצמבר 2019, חבר'ה. קפצנו לשעתיים דייג, אני עם משה. באו פה כמה חבר'ה איתנו, נתנאל והבנים שלו. תראו מה תפסנו. והאחים. תראו, והאחים. כן. האחים פיש. האחים פיש, תראו איזה דגים. תראו איזה פלטות. תראו איזה מושטים, תראו איזה קרפיון. הנה, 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 הנה. רגע, נוציא אותו. נוציא שיראו. איזה גודל זה. איזה גודל של מושט. תסתכלו, תסתכלו. זה מושט של איזה קילו, קילו וחצי. זה. חביבי, חג שמח, מועדים שמחה וששון.